ממה עשוי כל יום שבא מן יום כזה שבא מציפיות לקראת היום הבא מחגיגה אחת קטנה מרגע של משבר מהשתתפות בצער של חבר כן כך נושא לו האדם נושא בשקט על גבו את כל חייו ממה עשוי כל יום אפור מן יום כזה אפור מערפל משמש ומאור מזיכרון של אהבה שמתה כבר מזמן ומפגישה שמשאירה סימן כך כן כך נושא לו האדם נושא בשקט על גבו את כל חייו נושא לו האדם נושא בשקט על גבו את כל חייו ממה עשוי כל יום של חול מן יום כזה של חול מן המחר וגם מן האתמול משיר מפרח מלבלב אולי גם מכאב ומן היום אשר עובר חולה כן כך נושא לו האדם נושא בשקט על גבו את חורפיו ואת כל אביביו עד סוף ימיו איתו נושא בשקט על גבו וכך יישא עד יום מותו את כל חייו. ערב טוב וטוב שבאתם קהל נכבד לומר את האמת כבר פחדתי מרוב פחד שיהיה פה לבד ומהפחד הזה להיות לבד אני מוכרח להודות התחלתי בעצם מהרגע שהתחלתי לפחוד והוא רודף אותי הפחד הזה כל הזמן כמו צל מהרגע שנולדתי מהרגע שנפגשתי בפעם הראשונה פנים מול פנים עם המוהל תגידו מה שתגידו אבל זה לא הכי נעים לפגוש איך שאתה יוצא לאוויר העולם החופשי כבר בדקה הראשונה, לפני שהספקת לצעוק שוסטק, לפגוש מולך בן אדם עם סכין ביד. צעקתי, מה זה צעקתי? כמו משוגע. אבל מי שמע? אף אחד. כולם אכלו. ואז תפסתי בפעם הראשונה מיד, שזה לא הכי סימפטי כשאתה לבד, ומאז אני עושה הכל על בנת להיות תמיד צמוד למשהו, למישהו. למי שהיא, למשה, או למישה, או למשה, או לכל דבר, רק לא להיות לבד. אבל אם קורה לי, למרות כל האמור לאל, שהלבד הזה תופס אותי ברגע של חולשה, אז יש לי כמה חברים טובים שבאים להיות איתי, וזה עושה לך בפנים יופי של הרגשה.
כמו למשל כמה צלילים צלולים של פסנתר. וכשאתה לבדך אפילו צליל אחד עוזר, מאוד מאוד עוזר. וגיטרה חטובה חביבה מחשמלת ואהובה שמתיזה עליך בוסם של מנגינות של יופי ושל אהבה. ובשביל נגד הבדידות אפשר לקחת למשל גם כמה פעימות של גיטרה בס שפועמות ומפעימות ושוברות גם על שיווי משקל. ומרה בתוף אחד או שניים, תוף אחד או שניים שמטפטפים לך טוב טוב לתוך האוזניים את קצב ה... ישר לתוך מחזור הדם. ואם תוף אחד לא מספיק תוסיפו לזה גם תוף מרים. ועם כל החברים האלה אתה תופס מיד, גם אם אתה לא רוצה, שאתה כבר לא כל כך לבד. והחיים שעמדו והביטו עליך מרחוק מתחילים לאט לאט להתקרב אליך, להתקרב אליך, ויחד איתך לחייך, לבכות או להתגלגל מצחוק. לכן אני פונה אליכם, קהל נכבד ואוהדים, כלבד אל לבדים, ומציע לכם להישאר תמיד צמודים. צמודים, צמודים לאוויר, לשורשים, צמודים לחדשות, לישנות. צמודים ל-IDB, ל-BBC, ל-APC, ל-FUS, ל-CIA, לשתוק בלל. כי מי שלא יהיה צמוד היום, ימצא את עצמו מחר לבד, שטוף ורזה, שאף אחד כבר לעולם לא יצליח להוציא אותו מהאוברדרפט הזה. כי כשאתה לבד, עם עצמך לבד, הכל נראה לך בערך או אולי. הימים קרים כשאתה לבד, גם אם בחוץ יש סימנים של חודש מאי. כשאתה לבד, כן כשאתה לבד, אתה אני אביון, החדר ריק אורחי ורטריס מוכר. בשער לא נשמע צלצול של פעמון, ובתיבת המכתבים אין שום מכתב. כשאתה לבד, אז בואו זה לזה נחזיק ביד, כדי לא ללכת לאיבוד. להיות במין עולם כזה לבד, זה לא לחיות ולא למות. אז בואו זה לזה נחזיק ביד, כדי לא ללכת לאיבוד. להיות במין עולם כזה לבד, זה לא לחיות ולא למות. פעם, מזמן, לא היו כל כך הרבה שהיו לבד, בקושי יכולת לספור אותם על יד אחת. בפתח תקווה היה אחד לבד, במלאפס היו אולי עוד שניים לבד, אבל היום אויה, אויה, מי לא לבד? כולם, כולם, לבדם, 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 לבדם. אז מה הפלא שקראתי לפני כמה ימים באיזה תנ"ך או באיזה עיתון שהעם הזה, כמה שלא יהיה ביחד, הלא תמיד לבדד ישכון. ואני הלא מכיר את הארץ הלבדה הזאת ממזמן, ממזמן, ואני ללבד הזה כבר רגיל, וזוהי אולי גם הסיבה שאני אף פעם לא יוצא מהבית בלי חליל. ועם החליל, עם החליל אני מרגיש כמו עז חולם בהקיץ עלי גבעה שם בגליל. ועם הראש מתפוצץ מרוב הבטחות ונאומים של שרים, תמיד טוב שיהיו איתך בכיס האחורי איזה רביעת מיתריות או מיתרים. לי יש כאלה, וכשהם מנגנים לא רק שאני מרגיש שאני לא לבד, אני מרגיש כמו זוג יונים. כי כשאתה לבד, אתה עם אף אחד, ורק השקט מבלה בחברתך. וכשהערב בא אתה יוצא לבד אל הרחובות המלחות,
החיים רק עם צלחה כשאתה לבד. כן, כשאתה לבד הכל נפור כותר, ובעיניך כבר קבו כל האורות. וכשאתה רוצה לשבת ולספר, שומעים אותך בדיוק רק ארבעה קירות. כשאתה לבד, אז בוא וזה לזה נחזיק בים, כדי לא ללכת לאיבוד, להיות במין עולם כזה לבד, זה לא לחיות ולא למות. אז בואו זה לזה נחזיק ביד, די לא ללכת לאיבוד, להיות במין עולם כזה לבד, זה לא לחיות ולא למות. ובכדי שנוכל להמשיך לצוף למעלה למעלה בתוך עולם לבד כזה, אנחנו אף פעם לא יוצאים מהבית בלי סקסופון אחד או שניים תלויים על החזה, וביחד עם החצוצרות, הטרומבונים, החליל, הכינורות, המצלתיים, הפסנתר, כלי ההקשה וכל התופים, אנחנו כבר לא תוכנית יחיד, אנחנו תוכנית רבים. כי כשאתה לבד כמו עלה נידה, אז הפתידות תפרוס עליך את כולם, אותך תאהב ובכך תשכב, ותהיה לך לבטח גם קלה. כשאתה לבד, כן כשאתה לבד, באלה הזמנים קולך לא יישמע, גם אם תתחיל לצעוק. ואם אותך יצחיקו אלף ליצנים, אתה לא תצחק לבד גם אם תמות מצחוק. כשאתה לבד, אז בואו זה לזה נחזיק בים, דילון ללכת לאיבוד, להיות במין עולם כזה לבד, זה לא לחיות ולא למות. אז בואו זה לזה נחזיק בים, מספר ימים כשהייתי שנייה לבד, אני נשבע, אבל ממש שנייה לבד, שמעתי פתאום מישהו קורא לי. מר בנאי, מר בנאי. לומר את האמת, איך ששמעתי את המר לפני הבנאי, הבנתי שמתוק מהביקור הזה כבר לא יצא. מי זה? זיגל? מי זה זיגל? מי זה זיגל? הוא שואל אותי, תראה אדון זיגל, אני בן אדם ששומר מצוות, זה נכון, אבל אין לי שום קשר למשרד הדתות. אני נשבע. אני לא זיגל, אומרים לך, ותפתח את הדלת, מר בנאי. אני לא בבית. את זה תספר לזיגל, לא לי. תגידי בבקשה, מה אתה רוצה? תתחיל להרוז, אנחנו זזים. זזים? זזים, זזים. לאיפה זזים? למעלה, להחזיר ציוד. אתה מהמשטרה הצבאית, אז תגיד ככה, אתה הבהלת אותי, אתה יודע? אבל אני הייתי למעלה ברמה לפני שבועיים במילואים, ואני החזרתי את כל הציוד, ואני חתמתי על כל הטפסים, אתה יכול לברר את... כשאני אומר למעלה, מר בנאי, כן. אני מתכוון להרבה יותר למעלה ממה שאתה חושב שלמעלה זה למעלה. זאת אומרת? אבוב, תתקפל, באתי לקחת אותך לשמיים. מה? אותי לשמיים? מה, זאת אומרת לעולם ה... יס. מה, זאת אומרת שאני... זהו, נגמר... סי, סניור. לא יכול להיות, אתה טעית במיקוד. שום טעות. טעות, טעות, טעות. תראה, חבוב, אתה מדבר עם מלאך. מלאך? ולא סתם מלאך. עם רחמים אנג'ל. מלאך מורשה. אדונה. אז אל תגיד לי טעות ובוא נזוז. למה שיש לי עוד 4-5 נגלות לעשות היום. הכנפיים שלי כבר לא מה שהיו. יאללה, תתחיל להתנענע. רק רגע, תגידי, אבל הודעה כזאת לא שולחים לבן אדם כמה ימים קודם? להכין אותו? מה זה, אין הזהרה, התראה, ברירת כנס? מה זה, ככה באים וגוררים? אתה מעכב אותי, חבוב. יאללה, תן גז. מה, אני קרבורטור, תגיד לי?
חוץ מזה, תסלח לי, אם אנחנו כבר מדברים, למה דווקא אני, כשיש כל כך הרבה תודה לאל מסביב? אתה לא רוצה לבוא בטובה. לא, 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 אני לא אמרתי דבר כזה, אדון אנג'ל, אבל תבין גם אותי, אני קבעתי פגישות, יש לי סידורים, יש לי, קניתי פייס, תחכו עד יום חמישי. אתה יודע מה, תיקחו מישהו אחר, לא ירגישו בהבדל מה... אבל רוצים אותך באופן מיוחד. למה? למה דווקא אותי? רוצים הצגה, רוצים שתשתתף. אתה צוחק. בחיי אלוהים, משהו בינלאומי, עם תזמורת גדולה ושחקנים ובדרנים, ליגה... איפה יש לך שם שחקנים? ליגה א'. עכשיו לכלכת, מר בנה. למה? על כל השחקנים הטובים אצלם. מי? תיקח את מרלין מונרו. נכון. גרי קופר. נכון. יודי גרלנד. קלאר גייבל זה כלב. לא. אנה מניאן. נכון. ארמסטרונג. אתה צודק. ומקולטום על הירחנו. נכון. ולא מזמן הגיע גם המצחיקן הזה. מי? פיטר סלרס. פיטר סלרס. היה לנו ערב איתו, עשינו במכנסה. אתה יודע, עכשיו כשאתה מדבר, אני נזכר באמת שלפני כמה ימים ירד גשם מבול. אמרתי לך, ליגה א', בואי איתי, כדאי לך. זה הצ'אנס של החיים שלך. בטח. תאמין לי. בוודאי. אתה בא? תתחילו את החזרות, אני אגיע. מתי? אוטוטו. תוך 30, 60, 90 שנה, אוטוטו. אם אתה ככה מדבר, אני רואה שאין עם מי לדבר. אין, אין. ניתן את התפקיד שרצינו לתת לך לצ'רלי צ'רלי. תגיד לי, על איזה תפקיד בכלל מדובר? המלט. המלט? תראה, אם אני... לא, לא, אם אני... לא, לא, אני חושב על... לא, אני חושב על... לא, אני חושב על... עם האינפלציה, עם הדלק, עם המיסים, עם זיגל שלך. אתה צודק. צ'או. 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 המלט זה תפקיד טוב, אין מה לדבר. ולהיות או לא להיות זאת שאלה טובה. אבל אם להיות המלט ולא להיות, אני מעדיף לא להיות המלט ולהיות. כן, יש כאלה שאומרים שהחיים פה לא חיים. שבעולם הפרק שם נתחיל לחיות כמו בני אדם. שפה למטה זה נורא, יותר מסדום ועמורה. שזה עולם בלי תקנה, בלי ערכים ואמונה. אך שנמות כך מבטיחים, נהיה כולנו מלאכים. ועם כנפיים מזהב, נעוף מעל שביל החלב. ושם נהיה קרובים כל כך, אל הקדושים מהתנך. וכל הצדיקים כולם יהיו איתנו עד עולם. כל זה נכון אולי אבל אני רוצה עוד קצת לחיות למות פתאום פשוט חבל גם לא הספקתי כלום לעשות. אני מאמין לחכמים שבשמיים טוב יותר אך לי למטה די נעים. אני רוצה פה להישאר ועוד אומרים חכמי הדור שהחיים פה הם פרוסדור שהעולם הזה זמני חסר תכלית וחומרני שזה נורא מגיינום שאין מוסר בו ואין תום שזה עולם מלא חוטאים שהטובים בהם רעים אך שנמות ככם אומרים נשוב להיות שוב בני עשרים ובגן עדן של פרחים נחיה עד נצח נצחים עם לוויתן ושור הבר וסמבטיון וכל השאר שם ברקי השבי בתוך הנוף האלוהים כל זה נכון לימה אני רוצה עוד קצת לחיות למות פתאום פשוט חבל גם לא הספקתי כלום לעשות נימה לחכמים שבשמיים טוב יותר אך תלמטה די נעים אני רוצה פה להישאר צ'רלי צ'פלין ישחק את המלט ביג דיל מצידי אתם יכולים לתת לאום קולטום לשחק את אמי הגנרלית כן, יש כאלה שאומרים שהחיים פה בחיים שבעולם הפרט שם נתחיל לחיות כמו בני אדם ש...
שפה למטה זה נורא יותר מסדום ועמורה, שזה עולם בלי תקנה, בלי ערכים ואמונה. כל זה נכון אולי הבא, אני רוצה עוד קצת לחיות, למות פתאום פשוט חבל, גם לא נספקתי כלום לעשות. נמאמין לקדמים שבשמיים טוב יותר, רק למטה די נעים, פה טוב לי טוב לי גם נעים, כן לי למטה די נעים, אני רוצה פה להישאר. חבל, תאמין לי, חבל. חבובצ'יק, חבל על הזמן. הלו לדבר איתך זה כמו לדבר עם קיר. יותר גרוע, זה כאילו אני מדבר עם... אני 3/4 יום מנסה להסביר לו את המצב הכללי, מהבחינה הכללית, כלכלית, צבאית, באופן כללי של המצב, והוא מה שיש לו להגיד לי זה שהוא מבולבל, הוא לא יודע, הוא לא בטוח, גוש עכשיו, שלום אמונים, מה יהיה, אולי יהיה אופציה, אולי יהיה אוטונומיה, אולי אוטוביאנג, הוא לא יודע, הוא עובר, אני לא יודע, אני אומר לו, מה פה יש להיות מבולבל, כשאתה שומע חדשות או קורא עיתון, והכל ברור ושקוף כמו בטון. אני מסביר לו, שאם נחזיר להם את יהודה, שומרון וחבל עזה, מצבנו באזור יהיה רע מאוד. מה פה לא ברור? מה, בשביל זה צריך אוניברסיטה פתוחה? יחד עם זה, אבל אני תכף מסביר לו, שאם לא נחזיר להם את יהודה, שומרון וחבל עזה, מצבנו באזור יהיה קטסטרופלי. הלא גם זה ברור. אבל אני מיד אומר לו שצריך לזהר ולמוד על המשמר. למה? למה שאם היום אנחנו נגיד נוותר להם על חבל עזה, הלא מה? הלא מחרים יבואו וירצו גם כן שנוותר להם על חבל הדולם, ועל חבל הזולאי, ועל חבל פטיש, ועל חבל לחיש, ועל חבל כביס. נכון, נכון שלכל חבל יש שני צדדים. אבל לא תמיד לכל צד יש שני חבלים. מה שמוכיח שאם נוותר להם יותר מדי, נשאר בסוף עם חבל. בשביל זה אני, כמו שאתם רואים אותי, פפה פוליטי, אני כל השנים שלי מסכים עם גוש אמונים, שצריך להתנחל איפה שרק אפשר להתנחל. אתה רואה מקום פנוי שהמקום הזה מוצא חמר לך. אתה לא שואל לך, אתה בא במקום הזה ובכל המקומות, אתה בא. אתה מביא את כל המשפחה שלך, מביא צדנית, רואה את המקום, מרים דגל, אין דגל, מרים סנדוויץ', זה שלך. זה שלך. צריך להתנחל אפילו אם הממשלה מתנגדת לכך. אם יש ממשלה, כמובן. אבל מצד שני גם כן צריך לזכור שאנחנו חיים, תודה לאל, במדינה שיש בה חוק. ויש סדר, ויש ארידור, ומרידור, וסבידור, ומתדור, ופרוסדור, וקורידור, ואלמוזלינו. וזה לא יכול להיות שכל מי שמתחשק לו להתנחל, ייקח לי סנדוויץ' ילך ויתנחל. בשביל זה אני כל השנים שלי, פפה פוליטי, אני מסכים עם שלום עכשיו, שההתנחלויות מזיקות לסנדוויץ', לשלום, ושאסור להקים התנחלויות. אבל מה שכואב לי מצד שני, מה כואב לי, זה שאלה משלום עכשיו לא מבינים שאם גוש אמונים לא ילך ויתנחל, מה יבינו מזה בכל העולם שמסביב? שאנחנו בעצמנו לא מאמינים בארץ ישראל השלמה והארכיאולוגית. בשביל זה, עם כל הכבוד לשלום עכשיו, אני מסכים עם גוש אמונים שצריך להקים התנחלויות, וטובה שעה אחת קודם. אבל מצד שני, צודקים אולי גם אלה משלום עכשיו, כשהם אומרים שיש איזה חשש שבחורף הוא יותר מופיע בצורת חששון, שעם כל התנחלות שמקימים, מרחיקים את השלום. בשביל זה אני מסכים עם שלום עכשיו. שההתנחלויות מרחיקות את השלום, ושאסור להקים התנחלויות, וטובה 3/4 שעה קודם.
אבל אם יוצא לנו כבר לדבר עם אלה משלום עכשיו, אז לא היה מזיק להזכיר להם כל איזה רבע שעה, 15 דקות, אולי הם שכחו, אולי הם לא זוכרים, אולי הם זכרו והספקו לשכוח, אולי הם שכחו שזכרו. הכל יכול להיות, בארץ הזאת הכל יכול להיות. אז כדאי להזכיר להם, אולי הם לא יודעים שאנחנו, יש לנו זכויות על הארץ הזאת, על כל הארץ כולה, מן הפרט עד היוצא מן הכלל. ואנחנו פה בזכות ולא בחובה. ואלפיים שנות גלות, זה אלפיים שנות גלות, מאיזה צד שלא תספרו, על למה ללכת רחוק? תקחו את המשפט הידוע, ולך ולזרעך נתתי את הארץ הזאת. מה זה? מה זה? זה פרסומת של הגלקל? זה בוא נרקוד איתנו בנק הפועלים, בוא תקפוץ איתנו בנק, לך תרקוד איתם. 180% ריבית הם לוקחים ממני, והם רוצים שאני אקפוץ איתם. זה כתוב, זה לא שאני המצאתי את זה, זה כתוב, אני ממציא. הלוא אם הייתי ממציא הייתי שר בממשלה אני. זה כתוב, צריך רק לדפדף, זה הכל. הצרה היא שאנשים קוראים יותר מדי, שידפדפו. בשביל אני תמיד אומר שצריך להסתכל על המציאות באופן מציאותי. והמציאות היא שצריך לשבת איתם פעם אחת ולתמיד אפילו בעמידה ולגמור את כל המלחמה הזאת בדרכי שלום ועכשיו. אבל כשבאים אצלי אלה משלום עכשיו ולא מתביישים להגיד לי בפנים שגם כן צריך לרדת מרמת הגולן, זה מתחיל להיות מוגזם, למה שכל אחד יודע שרמת הגולן זה חלק בלתי נפרד מארץ ישראל, כמו סיני. גם סיני הייתה פעם חלק בלתי נפרד מארץ ישראל, עד שבאו האמריקאים ואמרו לנו, listen, זה לא ככה, ואנחנו לסננו. וכל הכבוד לאמריקאים, שאם לא הם, היינו אולי עם סיני, אבל בלי אוכל. אבל עם כל הכבוד שאני רוכש לאמריקאים, ואני רוכש לאמריקאים, בכלל, כל מה שקשור עם אמריקאים, אני רוכש. עם כל הכבוד שאני רוכש לאמריקאים, שהם יעזבו אותנו בשקט, ושהם לא ילמדו אותנו איפה לעלות וכמה לרדת. אנחנו יורדים לצערנו גם בלי העזרה שלהם. ואנחנו לבדנו, לבדנו, יודעים טוב מאוד מה טוב מאוד לעם ישראל, כמו שאנחנו לבדנו, לבדנו, יודעים טוב מאוד מה לא טוב מאוד לעם ישראל. ועובדה, הלו גם כשטוב לנו, לא טוב לנו. ושזה אני בפופוליטי, מה אני אומר? אני אומר שלאור המצב החשוך שבו אנחנו נמצאים, רמת הגולן צריכה להיות חלק בלתי נפרד מרמת הגולן, כמו שקרקור היא חלק בלתי נפרד מקרקור, וגוש אמונים צריך להיות חלק בלתי נפרד משלום עכשיו, כמו שהשלום הוא חלק בלתי נפרד מהמלחמה, וכמו שהמבדל הוא חלק בלתי נפרד מהממשלה, וכמו שדש זה חלק בלתי נפרד משיר, וכמו שהשרים הם חלק בלתי נפרד מהכיסאות. אז הם תשירו שיר לשלום, אל תשכחו כל חם, ששתי גדות לירדן, רפפפם, זו שלנו, זו גם פרפפפם, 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 פרפפפם.
שמעתי כבר כמעט את כל הסיפורים כולם, את כל הסיפורים המסעירים שבעולם. שמעתי סיפורים קטנים על אהבות גדולות, וסיפורים קצרים שנמשכו אלפי לילות. היו יפים, כל כך יפים היו כל סיפוריי, אבל את זה הסיפור הכי יפה של חיי. היו יפים, כל כך יפים היו כל סיפוריי, אבל את זה הסיפור הכי יפה של חיי. יצאתי כבר כמעט לכל המסעות כולם, לכל המסעות המרתקים שבעולם. הגעתי למקומות כל כך יפים ומופלאים, ראיתי מקרוב גם את שבעת הרקיעים. היו יפים, כל כך יפים היו כל מסעותיי, אבל את זה המסע הכי יפה של חיי. היו יפים, כל כך יפים היו כל מסעותיי, אבל את זה המסע הכי יפה של חיי. חלמתי כבר כמעט את כל החלומות כולם, את כל החלומות המוזרים שבעולם. חלמתי מסעות אשר לדרך לא יצאו, חלמתי סיפורים שלא היו ונבראו. היו יפים, כל כך יפים היו חלומותיי, אבל את זה החלום הכי יפה של חיי. היו יפים, כל כך יפים היו חלומותיי, אבל את זה החלום הכי יפה של חיי. יש לי ידיד אחד טוב, מאוד טוב, שמו יעקב טרומפלדור, רווק, אבל מאלה המושבעים. שנים על גבי שנים היה היעקב הזה אומר לנו, לכל חבריו, שהוא לעולם לא התחתן, שלפי דעתו מוסד הנישואים זה מוסד שעבד עליו הכלח, ושהוא יעקב לא מתכונן להיכנס לחופה ולמעשים טיפשיים מן הסוג הזה. והנה לפני חודש אני מקבל הזמנה לחתונה, ומה אני קורא בה? נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. בזאת איננו מקבדים להזמין את כבודו ובני ביתו וכולו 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 וכולו, לבוא להשתתף בשמחת כלולות בנינו וכולו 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 וכולו, אשר יתקיים עם ירצי השם וכולו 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 וכולו, ברחוב המסגר, יעקב טרומפלדור, עם בחירת ליבו, זה... יעקב? זה היעקב שאמר שהוא לעולם לא יתחתן? הוא? היעקב הזה? זה שיציר שכף רגלו לא תדרוך על שום קלה? הוא? זה שהיינו בטוחים שהוא בין הניצולים? ואיזה בן אדם טוב שהוא היה... טוב, אבל הזמנה זו הזמנה, אין ברירה, צריך ללכת. לבשנו שחור והלכנו. באנו לאולם, ואיך שהגענו לאולם, תכף ראינו את כל האביזרים והמצרכים שמהם בדרך כלל יוצא בסוף חתונה. כבד קצוץ, חותנת, רבע עוף, קלה, טורטים, טורטות, טורטה חנה, טורטה רבקה, טורטה יוכבת. ושם ממול, מתחת לפרוכת, עומד לו יעקב ידידי, חגיגי, כביום היוולדו, לידו הקלה, ביניהם הרב,
הטקס מתחיל, הרב פותח ואומר, האם אתה מוכן יעקב טרומפלדור לשאת את זהבה וכולו וכולו לך לאישה? ויעקב ידידי עונה ומשיב בביטחון ובחגיגיות, לא. איך לא, שואל הרב, ככה חוזר ואומר יעקב, לא, בהי הידיעה, לא. אתם למה לא, שואל הרב. ואז יעקב ידידי משכבר הימים אוחז ביד הקלה ולוקח אותה לקצה אחר של האולם, ושם כשהם שניהם לבדם לבדם ואיש אינו שומע אותם, שם הוא לוחש לה לתוך האוזן, אהובתי בשם עליון, אלא נרצח את קופידו במו ידינו. רבות מדי האהבות שכבר נבלו בלבבות של ידידינו. על כן בשם כל הקדושים אני תודה, מצהיר בזאת שלא אבקש את ידי. את הפירות האסורים אל צנצנות השימורים אל נא תשליכי, הם יעבדו את כל כוחם וצבעם וניחוחם אם לא תשגיחי. על כן בשם כל הקדושים אני מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך. אפילו ונוס תתקער בין התנור והמקרר והקירה היא, שחרו זה שיר השירים, כנית בשלו בתוך סירים לצהריים. על כן בשם כל הקדושים מארי דודם, מצהיר בזאת שלא אבקש את ידם. על כן אם לך שלומי יקר, ראשך ניחי על הקר, כך או אחרת, שלא כדין ולא כדת, אהובתי תהיי לאט, כי את זוכרת. לא בשם כל הקדושים אני תודה, מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך. לא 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 לא. אני מאוהב.
ולאהובתי יש היום יום הולדת. ואני במחשבה ראשונה חשבתי לשלוח לה זר כזה גדול של פרחים, אבל במחשבה שנייה אני אמרתי לעצמי, זיגי, מה פתאום פרחים? זיגי, אתה השתגעת, הלא פרחים היום פורחים, מחר נובלים. אז מיד לא קיבלתי את ההצעה של עצמי והיא נפלה ברוב קולות מהפרק. אחר כך חשבתי אולי לשלוח לה ארגז כזה גדול של גויאבות. היא נורא נורא אוהבת גויאבות, אהובתי. אבל מה שבאמת באמת היא אוהבת זה בומבוניירה. היא נורא נורא אוהבת בומבונים. נורא נורא. אבל במחשבה שנייה אני אמרתי לעצמי, מה בומבוניירה? לא בומבוניירה, היא בומבוניירה כל זמן שהיא עוד בומבוניירה. אבל ברגע שאתה מתחיל להתעסק עם כל בומבון ובומבון לחוד, הלו זה דביק כזה ונזיל כזה וגולי כזה ופחסלי כמצל. והיא גם נורא בעד ארץ ישראל היפה, אהובתי, נורא. היא אוכלת הכל עם הקליפה. ואני לא רוצה לשלוח לה בעצם משהו שיבטא את אהבתי אליה, את געגועי, את כמיהתי, את תשוקתי, פירושי תשוקתי, ולא מתבשל, פירושי תשוקתי, פירושי תשוקתי, משהו בעל ערך. אני רוצה לשלוח לה משהו שהיא תוכל להתגאות בו, שהיא תוכל להראות אותו לכל ידידותיה, ויש לה, או לתלות על שני לוחות ליבה, ויש לה. משהו, משהו כזה, אני יודע, אני אשלח לה מברק, בטח. הלו מברק זה אחד הדברים התמציתיים ביותר שאתה יכול לשלוח למישהו. הנה זה מצלצל. אם זה מצלצל מוכרח להיות שם מישהו, כי אחרת הם לא ייתנו לזה להצטלצל ככה סתם. מברקה 1-6-1, כן. שלום לך גבירתי. מה אתה רוצה, אדוני, מהר? אני רוצה לשלוח מברק. מברק תנחומים? לא, למה? כי אתה נשמע כמו מנוח. מה פתאום? אני מאוהב. אני מאושרת. למי מיועד המברק? לרוחמה ארזי. לרוחמה ארזי, אמר. נכון. איך אתה כותב, ארזי, א' כמו עזרא ביצרון, ר' כמו רבע אור, ז' כמו זכוק, וי' כמו יולה יולה יוללה. תסלחי לי, מה שאמרת עכשיו נשמע כמו ארוחת צהריים בכרם התימנים. מה זה שייך בכלל? יופי, הכתובת? הכתובת זה רחוב נצו הרימונים 6, תל אביב. בסדר, תתחיל. אהובתי. אלו, אלו, אל תתחכם איתי בבקשה. אהובתי שמובתי, רד מני. מה עשיתי? תתחיל עם המברק, אוקיי? כן. במחשבות מלוכלכות. לא, את לא הבינות אותי, כשאני אמרתי אהובתי, אני כבר בעצם התכוונתי לאהובתי. אז תתכוון פחות ותדבר מהר, אוקיי. טוב, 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 בסדר, בסדר, אז אני ממשיך, טוב? אהובתי. רק רגע. מה עכשיו? אהובתי פעמיים? לא, פעם אחת, תמחקי את אהובתי ההוא, תשאירי את אהובתי הזה, נשאל לך אהובתי אחד. תפסתי, הלאה. רחש הגלים וצפצוף הציפורים ופצפוצי הרוח השורקים מזכירים לי רק אותך אהובתי. אותן אהובתי? כן, למה? שום דבר, רציתי לברר. יופי. אוקיי, כן. מה קורה אחרי הפצפוצים? אוהו, אוהו, יקירתי. אוהו, יקירתי, אתה מתעקש על פעמיים אור? תגידי לי, לפי דעתך היה מספיק כאן או אחד? תראה מותי. כן. כי אהובתך, לא אהובתי. זה נכון. תחליט מה שאתה רוצה, אבל תחליט, אוקיי? טוב, טוב, אני פשוט בדיוק, אבל אני החלטתי. הו, הו, יקירתי. אז נשאר פעמיים פה. כן, אני מחכה לרגע שבו תהיי כבר בין זרועותיי. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. נצנוצי ירח. אני אוהב אותך כמו קודם. כל הזמן זה כמו קודם, למה? את מציגה אותי כל רגע. הלאה. קבלי. את מה? לא את, אני מדבר אליה. קבלי את איחוליי המתמסמסים והמתפוקקים ליום הולדתך. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. אני חושב עלייך. אני חושב עלייך. אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. רק רגע, רק רגע. אז מה היה לנו? היו לנו ככה. כן. שלוש פעמים אהובתי, פעמיים הו-הו, פעמיים אני חושב עלייך. נכון. ושש פעמים אני אוהב אותך. כן. היה לך גם משהו לשתות? תגידי, אני מדבר עם המזנון כל הזמן? אה, לא. אתה רוצה להוסיף משהו? כן, אני רוצה להוסיף משהו. זיגי. מה זה זיגי? זיגי זה אני. מה זה, מה זה? זיגי? כן, זיגי. למה? שום דבר. הייתי בטוחה שמברק כזה יכול לשלוח רק אחד ששמו זיגי. תודה, תודה רבה לך. תודה רבה.
לא כדאי היה להוסיף שמה. טוב, עכשיו אני אקרא לך את כל המברק ותתקן אותי אם תעידי, אתה מוכן? בבקשה, בבקשה, אני כולי אוזן, בבקשה. ברוחמה ארזי, ארזי, א', כמו עברה ביצרון, ריש כמו רבע אוף, זין כמו זכור, ויוט כמו יולה, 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 לה, רחוב, ונצע לימונים שש תל אביב. ידענו אש, ידענו רעב, ואהבה בת 20. ברחנו זה מזו לא פעם, אבל היינו חוזרים. וחדר זה עודו שומר זיכרון ימים יפים יותר, עקבות סופה אשר פרחה עליו. כאן שום דבר אינו דומה לאשר עבר, לאשר חומק, לאשר הולך איתנו על יפה שלי. את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד לבוא לילי. אוהב אותך, אוהב עדיין. אני מכיר את כישופייך, את השקרים, את הסודות. צריך תמיד לפקוח עין, להישמר ממלכותו. ובלילות הכי קרים היו ודאי גם אחרים שאת גופך הסביעו נחת. אין אחרי תכלות הכל, היה לי כישרון גדול להזדקן איתך ביחד. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד לבוא לילי. אוהב אותך, אוהב עדיין. הזמן שיר אבל מנגן עוד, והימים כואבים. אך אין מלכודת מסוכנת כשלוותם של אוהבים. אם את רוצה עכשיו לבכות, ליבי עכשיו נקרא פחות, יש בזירות עכשיו ללכת. זה קו הגבול מכאן עד כאן, כי המשחק הוא מסוכן, המלחמה ברוך נמשכת. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד לבוא לילי. אוהב אותך, אוהב אדם. שקדים, שקדים, תקצת שקדים. חיים אברהם,
היה איש בירושלים, קראו אותו אברהם, אברהם סורמלו. היה בן אדם למעלה משכמו. מה שאומרים צדיק, ככה אומרים, ככה היה בן אדם. צדיק הולך באורחות אב. הלך, המסכן הלך. לפני כמה שנים עזב אותנו בפתאומיות והלך. שיהיה בריא. אהב את ירושלים, אברהם. הוא אהב את ירושלים הרבה לפני שירושלים נהייתה חוק. תשאלו כל מדרכה בירושלים, תדע לספר לכם ניסים ונפלאות עליו, על אברהם. בכלל, אהב את הארץ. אהב אותה בכל נפשו ובכל מאודו. אהב ירושלים, אהב באר שבע, אהב ירוחם, אהב בת שלמה, אהב תל אביב. רק על תל אביב הוא היה אומר שזאת עיר שבנו אותה בינתיים, עד שיבנו את העיר. זמני, זמני. אהב את חיפה, מאוד אהב את חיפה, אברהם. פעם אפילו הוא סיפר שהוא נסע לשם פעמיים, אבל היה סגור. ימים רבים חלפו, אברהם, עברו כבר בעינה. מאז אותו היום שבו קראו לך לשם. אך פה במרטפי העיר אותך זוכרים אברהם. כי איך אפשר לשכוח איש כמוך בן אדם? עם זוג עיניים חכמות מקבעת על הצד, עם פיסטוקים חמים שנשארו עוד משבא, תמיד מוקף בין ידידים, אף פעם לא לבד, שותה מכל הפלה ומכל הבליה, שותה מכל הפלה ומכל הבליה. אברהם, אברהם, אנחנו בו בינתיים, אתה כבר שם עם כל הצדיקים כולם. ועם כוסית ביד אתה בינתיים, עושה שולחן עם הקדושים, על איזו עננה קטנה. הוא מספר להם על ארץ ישראל הנכונה. חיים אברהם, מומנט. קצת שקדים, היה הולך תמיד אברהם עם כיסים מלאים שקדים, והיה כמו מרכזייה של סיפורים, ככה היה, כאילו נולד הבן אדם, כשנולד נולד עם שק מלא סיפורים על הגב שלו, וככה כל החיים שלו היה הולך, ופה מספר סיפור, שם המשל, פה נמשל. תמיד היה לו לכל בן אדם להגיד את המילה הנכונה במקום הנכון, ככה היה. היה לו לב. פעם הוא סיפר לנו על איזה בן אדם אחד שהמצב שלו מבחינה רפואית היה מה שאומרים כמה דרגות אחרי אנושות. זאת אומרת, אוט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 ו
האחרונה. זה המסכן שמע בקשתך האחרונה, נכנס בו פחד, אמר תקראו בדחיפות לאשתי. רצו תכף, קראו לאישה. האישה באה, אמר לה, החולה הזה, אמר לה, תחזרי מיד הביתה, תלבשי את השמלה הכי יפה שלך, תעשי תסרוקת יפה יפה, תבואי לבית החולים, תשבי על ידי, אל תזוזי. האישה לא כל כך הבינה למה, אבל אמרה, אם הבעל מבקש בקשה אחרונה, מה לא עושים? רצה תכף הביתה, לבשה את השמלה הכי יפה שלה, עשתה תסרוקת יפה יפה, באה לבית החולים, ישבה על ידו, לא זזה, שלא זזה, שלא זזה. אחרי יום, יום וחצי, שהיא יושבת ולא זזה, החולה הזה התחיל לקבל בלחיים שלו צבע, מה אגיד? שזיפים סנטה רוזה. אחרי יומיים התחיל לעשות תנועות של לקום, אחרי ארבעה ימים נשך שתי אחיות רחמניות ואח אחד אכזר. אחרי שבוע ראו הרופאים שהבן אדם על פי דרך נס נהיה בריא, שלחו אותו הביתה. אחרי חודש יושבים הוא ואשתו בגזוסטרה. אז היא אומרת לו, אתה יודע סלוודור, דבר אחד אני לא מבינה, למה כשהיית בבית החולים אמרת לי תרוצי מהר הביתה, תלבשי שמלה יפה, תעשי תסרוקת יפה יפה, תבואי לבית החולים, תשבי על ידי, אל תזוזי? את זה אני לא מבינה, למה?
אז הוא אמר לה, את רוצה שאני אגיד לך למה? אז ככה, אני חשבתי, הוא אמר לה, יבוא מלאך המוות, ירצה לקחת אותי, אבל יראה את יותר יפה, אולי ייקח אותך. ואיך ידעת, איך, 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 ברגע שלי היתול, לשלוף כמו קוסם, סיפור ישר מן השרבול. ואיך אותו טיפלת טוב ברוטב של פיליפול, ואנו כל טיפה שתינו כמו משקה צהלול. ומה לילות ובא לילות בצמאון אדיר, שתינו עד שהשחור נהיה בהיר בהיר. ובין הערת השקדים היין והשיר, אותך אהבנו לאהוב, אהבנו להדיר. אותך אהבנו לאהוב, אהבנו להכיר. אברהם, אברהם, אנחנו בו בינתיים, אתה כבר שם עם כל הצדיקים, עם כולם, ועם כוסית ביד אתה בינתיים עושה שולחן עם הקדושים. על איזו עננה טענה ומספר להם על ארץ ישראל הנכונה. סלוט אברהם, כמה בקבוקים ריקים שהשארת בירושלים רק אני והפקקים יודעים. רוצה קצת שקדים? היית אצלי בחלום, אברהם, לפני שלושה שבועות. פעם היית בא לבקר הרבה יותר. פעם בהתחלה, כל שבוע איזה שלוש, ארבע, חמש פעמים היית בא ויוצא, בא ויוצא בכל חלום. גם כן הסיפור שסיפרת לי אותו, סיפר לי אברהם בחלום האחרון, סיפור מהחיים, על איזה בן אדם אחד בירושלים, זה היה מזמן, בזמן האנגלים, היה בן אדם אחד, קראו אותו שוע, ככה היו קוראים אותו. לא יודעים אם השם שלו היה שוע, אבל אם היו קוראים אותו רחמים, משה, ססון, הוא לא היה מסתובב. שוע הוא היה מסתובב, אז היו קוראים אותו שוע. זה היה מזמן, בזמן האנגלים זה היה. שוע הזה היה מוכר בסקוויטים של פרומין, מהפירורים, מה שהיו זורקים בבית החרושת, הוא היה מוכר. זה היה מזמן, בזמן האנגלים זה היה. הוא לא היה מוכר על פי משקל, על פי כובע. היה לו קסקט, היה מוכר על פי הקסקט. שוע, ככה היו קוראים אותו, שוע. שוע הזה הייתה לו אישה. אישה. זה מה שהיה, נתנו לו. זה היה מזמן, בזמן האנגלים זה היה. ובימים ההם של האנגלים היה עוצר. מה זאת אומרת עוצר? היה כל איזה פעמיים בשבוע יוצא איזה משוריין כזה, משוריין, אבל משוריין, משוריין. ככה, עם אנגלי. היה בפנים אנגלי, אנגלי, אנגלי. אנגלי שהביאו מאנגליה. אנגלי שמדבר אנגלי, שלמד באליאנס, אנגלי. אנגלי. והוא אנגלי היה, באנגלית היה אומר, באנגלית היה אומר. באנגלית. On the house, on the house. Everybody on the house. Everybody on the house, the house. ובימים ההם, בזמן האנגלים, בירושלים, כולם ידעו אנגלית, שלמדו בתלמוד תורה. אז לא הייתה בעיה, כל אחד היה תכף בהאוס שלו. ובימים ההם פעם היה עוצר, ואשתו של שוע הייתה בהיריון. אז בלילה אחד של עוצר, היא קמה וקורא, שוע, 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 אז הוא הסתובב. למה? כי אם הוא הייתה אומרת, רחמי, משה ססו לא יזד. אמרה לו, שוע, אז הוא הסתובב. שוע, היא אמרה לו, אני מרגישה כאבים, אני חושבת, אולי אני צריכה ללדת, אולי כדאי שתקרא לאמבולנס. אז הוא אומר לה, אל תשתגע, אני עכשיו אצא החוצה, הלא בחוץ עוצר, אנגלים, את רוצה שיהרגו אותי? זה מה שאת רוצה? אז היא אומרת לו, טוב, מה נעשה? אמר, מה נעשה? הנה אני פה, את פה, אני מדליק נר, תלדי בבית. המסכנה אמרה, טוב, מה תגיד? זה היה מזמן, בזמן האנגלים זה היה. כשהאישה הייתה שומעת בכל בעלה. לא כמו היום, שזה דור של עמלק. הוא הדליק נר, איש אחווה על הספה, ואח ומח ונח ופח וטח, יצא בן. אמר, הנה, את רואה, שיהיה במזל, בן זכר, בשביל מה צריך אמבולנס. אמרה לו, שוע, עוד יש לי כאבים. אח ומח, ויצא עוד אחד. אמר, הנה, את רואה, תאומים, שיהיה במזל, בשביל מה צריך אמבולנס. אמרה לו, שוע, הכאבים נמשכים. נח, יצא גם השלישי. כשיצא השלישי, הוא הלך וקיבה את הנר. אז היא אומרת לו, שוע, למה קיבית את הנר?
אז הוא אמר לה, אלה רואים אור, יוצאים. ואם לא השתנית שם למעלה במערום, אתה ממשיך אברהם לשתות מן האדום אדום, וכל המלאכים בגן בלילה וביום יושבים לשתות איתך אברהם, עושים לך מקום. אז אם יוצא לך לביקוש שם את ההלה, תעשה לנו טובה אברהם, טובה אחת קטנה, ספר להם עלינו קצת, תזרוק איזו מילה, שכשנבוא לשם שיתייחסו בהבנה, שכשנבוא לשם שיתייחסו בהבנה. אברהם אברהם, אנחנו בו בינתיים, אתה כבר שם עם כל הצדיקים כולם, ועם כוסית ביד אתה בינתיים עושה שולחן עם הקדושים, על איזו עננה טענה, ומספר להם על ארץ ישראל הנכונה, עושה שולחן עם הקדושים, על איזו עננה טענה, ומספר להם על ארץ ישראל הנכונה. יש משהו שאני מאוד מאוד אוהב לעשות בשעות הפנאי שלי, זה לעלעל בתנך. אני מאוד מאוד אוהב לעלעל בתנך, ולא משום שהתנך הפך להיות לאופנה בשנים האחרונות, אני מאז ומתמיד אהבתי לעלעל בתנך. אני בא גם בכלל ממשפחה מאוד מעולעלת. אין חוג לתנך שאני לא משתתף בו, אפילו אם זה חוג לבישול. אם יש תקופה שאני אוהב, שאני מעריך, אם יש תקופה שיש לי, להוציא באמת אולי תקופת 48, אבל אם יש תקופה שיש לי אליה אהבה, כבוד, רספקט, יחס, זאת תקופת התנך. איזה נופים, איזה מרחבים, איזה אנשים ואיזה שמות. נחור, למח, פרח, איזו שפה, ויבוא, ויפן, ויקח, וילך. ואיזה נשים, איי, איי, שרה, אסתר, בת שבע, אבל מה נשאר מכל זה היום כשכל שרה זה צערי, כל אסתר זה אסתי, ומבת שבע יפיפייה והמושלמת הלא בקושי ניתן היום להבחין פה ושם באיזו שהיא בתי. אם אלוהים היה רוצה, כל כך הייתי אולי נולד בתנך בין כל
נשים הסחורות לטוב מספר בראשית ועד הסוף. הייתי נוגס ובית האהבה מתפוח העץ ומחווה, ובשביל רחל הייתי מוכן גם אלף שנים לעבוד את לבן. אבל אלוהים לא רצה כל כך, לכן את איתי ואני איתה. אם אלוהים רק היה רוצה, הייתי ודאי לילות וימים מבנותיו של לוט עושה מטעמים ושוק על ירך ודבש מחלב, הייתי תואם צל משמרחיו. וליד הבאר פוגשת רבקה ולה בצוואר מדביק נשיקה, ובתנכית מאוד עתיקה לוחש למדם אותי את מדליקה. אבל אלוהים לא רצה כל כך, לכן את איתי ואני איתה. אם אלוהים רק היה רוצה, לה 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 לה, הייתי אוהב את מיכל ורות, ואם נעמי הולך לאיבוד אוהב את אסתר ובת שבע גם, ואת הבתולה הגלילית מרים. ובין השיחים בנחל סורק הייתי לילות עם דלילה צוחק, ולה מגלה את כל סודותיי ובה מחלה את כל כוחותיי. אבל אלוהים לא רצה כל כך, לכן את איתי ואני איתה. אם היית רוצה, ריבונו של עולם, אם היית רוצה. הלא מה זה בשבילך, ריבונו של עולם? אתה שעשית כל כך הרבה ניסים לאבותינו בימים ההם, אתה רוצה לומר לי שלא נשאר לך עוד איזה נס לזמן הזה? ניסון, ניסונון, משהו לעזור לבן אדם, לעזור להוציא אותו מפעם בפעם מן החושך הזה קצת אל האור. מה כבר ביקשתי ממך, ריבונו של עולם? מה אני מבקש? מה? טלפון? מה בשבילך זאת בעיה? אתה ריבונו של עולם, אתה שהוצאת אותנו מעבדות לחירות ומחירות לליכוד, ומי יודע לאן אתה הולך להוביל אותנו בשנים. שקט! אני שומע משהו. שלום והללויה. שלום. כאן ריבונו של עולם. או, סוף סוף תפסתי אותך, תראה. זוהי הודעה מוקלטת, מאחר ואני ריבונו של עולם עסוק ברגע זה פול טיים ג'וב. כן. ויש לי בעיות, כמו שאומרים, ככוכבי השמיים לרוב. אז אין שעתי פנויה עכשיו לדבר עם כל ברבי רב, בר מנן או ברבקיו. אז אנא אשאר נא את שמך ואת כתובתך מיד עם מי שמע קול השופר מן הטרנזיסטור. אבל אני רציתי רק לבקש אותך. אבל אני אמרתי לך שזוהי הודעה מוקלטת. אתה רוצה להתווכח עם הודעה מוקלטת? חס ושלום. אז למה אתה מתנהג כמו חורני? תתחיל לדבר עם מי שמע קול השופר, וברגע שריבונו בעזרת השם יתפנה הוא כבר ישיג אותך. טוב, טוב. היה לו מבטא קצת מוזר ל... לא, למה אני אומר את זה? כי לפני כמה חודשים יצא לי לראות את האפיפיור בטלוויזיה, ואני הייתי בטוח שאלוהים צריך להיות ממוצא פולני. מוזר. אם אלוהים היה רוצה באמת, אל גינת אגוז הייתי יורד עם משולמית משיר השירים, זו ששדיה כשני אופרים. אבל אלוהים שהכל יכול נתן לי אותך יפתי מכל, אז בואי אליי תעזבי את המטבח, כי את בשבילי זה כל התנ"ך. בואי אליי, נו בואי אליי, רק היה
רוצה. אתם יודעים, רוצה או לא רוצה, הבן אדם חוזר מפעם בפעם אל הילדות שלו. לפעמים הוא חוזר המסכן ולא מוצא שם אפילו סימן. למה? למה שהעירייה, הלא כל הזמן היא מזיזה. רק את ההשפעה לו. אז איך אפשר ככה למצוא ילדות? אבל לי יצא על פי המזלות שהילדות שלי תעבור בירושלים. ובירושלים אני לא צריך לספר לכם, כמה שמזיזים, לא זז. אך, ירושלים, ירושלים, מה אומר ומה אדבר על ירושלים שלא אמרו ולא דיברו ולא שרו ולא שוררו ולא זמרו ולא זמררו הוא. שמה נשאר עוד לומר ולדבר? לא, נשאר, נשאר. אבל מה, שאחרים יאמרו מה שנשאר עוד לומר ולדבר, ואני רק רוצה לספר לכם מה אמר לי מורי כשתלש לי את אוזני. שתדע לך, מסיוע בניי, שהחמור, אפילו עם אוזן אחת, נשאר חמור. לא כל שכן הבן אדם, הבן אדם אפילו אם יש לו 1,000 שנים, נגיד, על דרך משל, יש לו לבן אדם 1,000 שנים, הוא תמיד יישאר בתוכו, בתוכו, בפנוכו שלו, תמיד יישאר ילד. ילד. וכאלה ילדים היינו 3 פעם, מזמן, מזמן, אני וסימון ומוי זקתן. ולפעמים כשאני כך לבדי אני חוזר לסמטאות ילדותי אל נעוריי שנעלמו עם השנים לחברים שלי ההם הישנים. אני חוזר אל הצבעים והקולות, אל העיניים התמימות והגדולות. אני חוזר אל השכונה, אל עץ התות, אל אפיפון אדום אדום קשור לחוט. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. אני זוכר קולנוע רקס ביומיות ומרחוק בעמונים של כנסיות, והתרדפנו על גגות אחרי יונים, לעוף איתם רצינו עד לעננים. ובגן הששועים על נדנדות נשבענו אמונים לכל הילדות. שיחקנו סמל וסוס ארוך וראשיות, המלחמות היו אז לא אמיתיות. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. של ברט ובעברית יפה עם עין ועם חט דהרנו על ענן עשוי מקריות ובאקדח קקים הדבנו אוריות. הייתי טזן וסימון ארול פלין ומויז הקטן דהר כמו גונגדים, ובלילות החורף הקרים מאוד היינו מתכסים בכל החלות. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. עברו שנים מאז, עכשיו העיר גדולה, מסימון לא שומעים אפילו לא מילה. ומויז הקטן לאן הוא נעלם, וגם קולנוע רקס כבר לא קיים. אבל אני כשאני כך לבדי אני חוזר לסמטאות ילדותי אל נעוריי שנעלמו
עם השנים לחברים שלי ההם הישנים היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון ומויז הקטן היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון ומויז הקטן היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון ומויז הקטן היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון ומויז הקטן על הדבש ועל האופץ, על המר והמתון, על ביתנו התינוקת שמור לי הטוב. על האש המבוערת, על המים הזקים, על האיש השב הביתה מן המרחקים. על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי אלי הטוב על הדבש ועל העוקץ על המר והמתוק על נטע הכל נטוע אל תשכח את התקווה השיבני והשובה אל הארץ הטובה שמור לי על זה הבית על הגן על החומה מיגון מפחד פתע וממלחמה שמור עלה מעט שיש לי על האור ועל התא על הפרי שלו הבשיל עוד ושנאסף על כל אלה על כל אלה שמור נא לי אלי הטוב על הדבש ועל העוקץ על המר והמתוק על רשרש אילן ברוח מרחוק נושר כוחה נשאלות ליבי בחושך נרשמות עכשיו אנא שמור לי על כל אלה ועל אהובי נפשי על השקט על הבכי ועל זה השיר על כל אלה על כל אלה